אנו נמצאים במבצר שוני, פארק ז'בוטינסקי, השוכן במרחב ירוק מרשים בין זיכרון יעקב לבנימינה. בימי המקרא שכן כאן הכפר שומי. שוני הוא שיבוש השם המקורי. הרומאים הקימו כאן תיאטרון ובריכות מים שקיבלו את מימיהם ממעיינות נחל התנינים הסמוך. הצלבנים הוסיפו לאחר מבצר קטן והאותמנים בנו כאן חן מרשים. ב-1939 הקימו חניכי תנועת ביתר נקודת התיישבות סמוכה, תל צור. בעקבותיהם הגיעו לחומי האצל שהקימו באתר זה בית ספר לאימוני לחימה. עקב ביצורו של המקום יכלו אנשי האצל לערוך במקום אימונים מסוגים שונים. ב-1946 החליטו אנשי היישוב לעבור לנחלת ז'בוטינסקי אשר בבנימינה. והמקום נשאר כמתקן אימונים ומחנה הדרכה של האצל. על שטר של 100 השקלים הישנים עם דיוקנו של זאב ז'בוטינסקי, ניתן לראות גם את קשתות המבנה של חן שוני. מכאן, ממבצר שוני, תצא ב-4 במאי 1947 שיירה של ג'יפים בריטים גנובים. השיירה תעשה את דרכה אל עבר כלא אקו במטרה לבצע את הפריצה הנועזת. אל אחד המבנים המבוצרים ביותר במזרח התיכון. הפיצוץ שריסק את חומת הכלא וסייע לאסירים רבים לברוח, גרם למבוכה רבה בקרב הבריטים. 5 מלוחמי האצ"ל נתפסו והועמדו למשפט. 3 מהם נידונו למוות. יעקב וייס, אבשלום חביב ומאיר נקר. תוך זמן קצר יעשו מספר ניסיונות לחטוף חיילים בריטים. על מנת שישמשו כקלף מיפוח במסע ומתן לשחרור האסירים. אנחנו נמצאים בנתניה. מודיעין האצ"ל מוביל אותנו אל בית הקפה גן הוורד. כאן, בבית הקפה גן הוורד, נוהגים להיפגש בלילות הקיץ שני סרג'נטים בריטים יחד עם הודיע של ההגנה אהרון ויינברגר. ב-11 ביולי 1947 עושים את דרכם שני הסרג'נטים ואהרון מבית הקפה גן הוורד לכאן, להרצל 15, בית המוסדות. כאן תתבצע הפעולה. כשהם מגיעים לכאן לבית המוסדות, מחגה בחוץ נהג המונית יוסי מילר, פעיל האצ"ל, יחד עם 3 לוחמי האצ"ל. ביחד הם מכניסים את שני הסרג'נטים ואת הארון אל תוך המונית, כשהם מצמידים אל פיהם מטלית ספוגה כלורופורם. הם נחטפים ומושמים במלטשה זנוחה בשכונת טורבורג שבנתניה. פעיל ההגנה, אהרון ויינברגר, משוחרר. במשך ימים ארוכים, שני הסרג'נטים מוחזקים בתוך אותו מרתף של המלטשה. והעיר נתניה כמרקחה. ראש העיר מורה על סגר, ובינתיים הבריטים וההגנה מחפשים בכל פינה, הופכים כל אבן למצוא את הסרג'נטים. At the terrible news of the loss of her son, and let us hope that we can find a solution to this terrible problem in Palestine and bring an end to all this unnecessary murdering. בכל אותה עת שואף האצ"ל לשחרר את הסרג'נטים
תמורת ביטול גזר דין של תליית שלושת לוחמי האצ"ל. אך ב-29 ליולי 1947 נתלים שלושת הנידונים. מנחם בגין מקבל החלטה לנקוט במדיניות של גרדום כנגד גרדום, ושני הסרג'נטים נתלים במלטשה. עמיחי פגלין, המכונה גידי, מפקד הפעולות של האצ"ל, קורא את גזר הדין לפני תלייתם של הסרג'נטים ומאשים אותם בבגידה בעם העברי. למחרת מחליט האצ"ל להביא לכאן את גופות הסרג'נטים ולתלות אותם על עצי האקליפטוס. כאן בחורשה בפאתי נתניה. תחת אחת הגופות מונח מוקש. יואל קמחי, פעיל האצ"ל, נבחר להודיע לעיתונות על מקום הגופות. כשבאים להוריד את הגופות מן העץ, אחת הגופות נופלת על המוקש והמוקש מתפוצץ. בעקבות הפעולה הנועזת הזאת, מדיניות הגרדומים של בריטניה בארץ ישראל תופסק.